שלום, כאן דני בן יצחק, הגענו לפעילות 10, היקף המלבן, וכתוב לנו כאן, היקף המלבן שבשרטוט הוא 94 סנטימטרים. מה אורך צלעות המלבן? אז שימו לב, יש לנו כאן אורך x ועוד 7 ורוחב x. נכתוב משוואה המתארת את הקשר בין הנתונים בשאלה. אז מה שאני יודע זה שאם הרוחב כאן הוא x, אז גם הרוחב בצד השני, הצלע הנגדית שווה זו לזו, זה x ו-x, ואם כאן האורך הוא x ועוד 7, אז גם כאן צלע מול זה x ועוד 7. אז המשוואה שכתבו לנו כאן זה שיש לנו שני x'ים, פעמיים x ופעמיים x ועוד 7. סעיף א', הסבירו במילים מה משמעות הביטוי x ועוד 7. אז אני יכול לכתוב אם x הוא רוחב המלבן, אז x ועוד 7 הוא אורך המלבן. סעיף ב', הסבירו במילים מה משמעות הביטוי פעמיים x ועוד 7. אז נכתוב הביטוי פעמיים x ועוד 7 מייצג את סכום שתי הצלעות הנגדיות שכל אחת מהן x ועוד 7. סעיף ג', הסבירו במילים מה משמעות הביטוי שני x ועוד פעמיים x ועוד 7, וזה בעצם ההיקף. ביטוי זה מייצג את היקף המלבן באמצעות x. אוקיי? פיתרו את המשוואה שהתקבלה בדרך הנוחה לכם. אז יש לנו כאן איזה פתרון, אני אעתיק את זה ונכתוב זאת גם בעצמנו. אז היה לנו שני x ועוד פעמיים x ועוד 7 שווה ל-94. קודם כל נפתח סוגריים לפי חוק הפילוג, 2 כפול x, 2 כפול 7, ואנחנו נקבל 2x ועוד 2x ועוד 2 כפול 7 זה 14, שווה ל-94. נכנס איברים דומים, את 2x עם 2x, אפשר כבר להעביר את 14 על ידי הפחתת 14 משני עקפי המשוואה, נקבל 4x שווה ל-94 פחות 14, שזה 80. לבסוף אנחנו נחלק במקדם של x שהוא 4, ונקבל ש-x שווה ל-20. אז בואו נחזור לכאן. האם קיבלתם x שווה ל-20? כן. אוקיי? תשובה. וזה משהו מאוד חשוב שאתם צריכים לדעת, אחרי שאתם עונים על בעיה מילולית, צריך לענות תשובה כזו. אורך הצלע הקצרה 20 סנטימטרים, כשאלו מה אורך צלעות המלבן, אורך הצלע הארוכה 27 סנטימטרים, שזה 20 ועוד 7. בדקו האם ההיקף הוא 94, פעמיים 20 ועוד פעמיים 27, זה בעצם 94, כי פה יש לנו 40 ועוד 54, וזה מסתדר יפה, אז כן. דני אומר, אם היקף המלבן 94 סנטימטרים, אז היקף חצי המלבן הוא 47 סנטימטרים. כלומר, 94 חלקי 2 זה באמת 47. המשוואה שאני מציע זה לקחת את x ועוד ה-x ועוד 7 הזה. נדגיש לכם שה-x ועוד 7 הזה, הצלע שסימנתי באדום, שווה ל-47. אוקיי, אז זו הפעילות הזו. שימו לב לתרגילים שאתם יכולים להתחיל לפתור, עמודים 14 עד 16, אפשר להתחיל לפתור תרגילים 16 עד 26, לא צריך לפתור הכל בבת אחת, כדאי לכם לעבור, לראות איזה תרגילים אתם רוצים להתחיל לפתור, אלא אם המורה אמר לכם לפתור תרגילים מאוד מאוד מסוימים. אז אם למישהו יש שאלות, הוא מוזמן להגיב ולשאול, אם הכל היה ברור, אני אודה לכם מאוד אם תגיבו שהכל ברור, ונתקדם הלאה.